מתחילים. טוב, אז שלום לכולם. אנחנו הולכים לדבר על השנה הסינית החדשה, על חג השנה הסינית החדשה ואיך הוא משפיע על סוחרים ויבואנים. ולכל מי שרואה את הסידור הזה, מה קשור פה הבקבוקים וזה, אז אני אגיד רגע, אני אתיישב שנייה לפני שאנחנו מתחילים. אני אגיד שהחלטתי לשלב שתי תחביבים שלי, שאחד זה ביזנס ושתיים זה להכין דרינקים, ואמרתי אני אספר לכם על השנה הסינית החדשה, תוך כדי שאני מכין איזשהו דרינק. אז אני רגע אחכה רק דקה לאנשים שיוכלו להצטרף, ונתחיל. על מה אנחנו הולכים לדבר בעצם? אנחנו הולכים לדבר על מה זה השנה הסינית החדשה, איך זה משפיע על יבואנים, סוחרים, וכל מי שבתחום הזה של מסחר בינלאומי, כי זה משפיע מאוד. אנחנו הולכים לדבר על ההזדמנויות שהשנה הסינית החדשה מביאה. חשוב לי להגיד רק לפני שמתחילים, השנה הסינית החדשה, אומנם נקרא סינית, זה לא רק בסין, בסדר? זה גם בטיוואן ובווייטנאם ובמדינות נוספות שמייבאים מהם. אז על זה אנחנו הולכים לדבר ברבע שעה 20 דקות הקרובות, תוך כדי נכין איזה דרינק שיהיה מעניין. ולמי שלא מכיר, עומר ששון, אני חי ונושם את כל העולם המסחר, היבוא, הייצור, הסחר הבינלאומי. גרתי שנים בסין, מדבר סינית, וכל מה שאני מביא פה זה מניסיון אישי. אז בואו פשוט נתחיל לדבר, השנה הסינית החדשה, חג האביב, מה זה אומר, ו-let's go. אז ככה, דרך אגב, תעשו לי טובה, אם אתם לא שומעים אותי, תרשמו לי בצ'אט, בסדר? ביוטיוב, אני מעביר את זה במקביל ביוטיוב, אז קצת הנדסה פה, כי גם הטלפון על הטיקטוק במקביל. אז רגע, אני ארים את זה כמו זמר. אז חג האביב, או השנה הסינית החדשה, זה בעצם החג הכי חשוב אצל הסינים, ובכמה מדינות נוספות, כמו שאמרתי, וייטנאם, טיוואן וכו'. בעצם החג הזה מסמל שתי דברים עיקריים. אחד, את תחילת האביב, חג האביב, צ'ונג'יה, ככה זה נקרא בסינית, חג האביב. והדבר השני זה ההתחלה של השנה הסינית החדשה. אז השנה הקודמת הייתה שנת הארנב, ועכשיו תתחיל שנת הדרקון. אוקיי, זה באמת שנה שיותר מגניבה. החג הזה הוא חג מאוד משפחתי. כלומר, יכול להיות שחלקכם בישראל, או חלקנו, יש חגים שאנחנו עושים עם המשפחה, ולפעמים עושים איזה ערב חג עם חברים, אולי לפעמים בסיטואציה כזאת או אחרת. בחג האביב זה לא קורה, כולם חוגגים את החג הזה עם המשפחה, ואני אומר את זה כי זה חשוב מאוד להבין את המנטליות של הסינים. רגע, אני מניח פה את המיקרופון, אבל שוב, אם אתם לא שומעים אותי, תרשמו לי בצ'אט, שלא שומעים אותי בצ'אט ביוטיוב. אז ככה. אני פשוט אתיישב, ואז זה יותר נוח. בעצם מה שקורה זה שסין היא מדינה ענקית, אוקיי? רק לשם ההבנה, אני גרתי בשתי ערים בסין, יצא לי לגור. המרחק ביניהם הוא 3 שעות טיסה. סין ענקית, אבל העובדים שבסין מפוזרים בכל רחבי סין. ובעצם מה שקורה זה שלפני החג, העובדים מתחילים לחזור הביתה. יש את ההגירה הפנימית הכי גדולה בעולם, וזה מתרחש בחג הסיני וקצת לפני. כי בעצם יכול להיות שיש עובד מסוים שנמצא בצ'נגדו, שזה מערב סין, אבל המשפחה שלו בכלל חיה בשנגחאי, שזה בצד השני. וכל סין חוזרת. עכשיו, אם אתם מבינים, וכבר הבנתם שסין גדולה, ההגירה הזאת לוקחת כמה ימים, זה ממש מסעות, ולכן כל המפעלים סוגרים כבר כמה ימים קודם, כי הם צריכים לאפשר לעובדים לחזור הביתה. עכשיו נשאלת השאלה, כמה זה כמה ימים קודם? יש מפעלים שסוגרים 4 ימים קודם, יש כאלה ש7, יש כאלה שכבר ב1 לפברואר, החג הוא ב9-10 לפברואר, יש כאלה שכבר ב1 לפברואר סוגרים. אז זה דבר ראשון. עכשיו, תוך כדי שאני מדבר, ברשותכם אני ככה אעשה את הדרינק שלנו. עכשיו פתאום נזכרתי ששכחתי את הלימון במקרר, אז תכף אני אקפוץ להביא אותו. בואו רגע נמשיך לדבר. רק בשביל להבין את גודל ההגירה
הפנימית שקורית בזמן הזה בתוך סין, בפעם הראשונה שטיילתי בסין, זה היה לפני שגרתי שם, הגעתי לאיזשהו כפר, זה היה, אני חושב יומיים לפני שהתחיל החג, הגעתי לאיזשהו כפר, ולא יכולתי לקנות רכבות ואוטובוסים ביציאה מהכפר, כי זה כבר, זאת אומרת, זה התנגש עם הכמה ימים שלפני החג, ובגלל שכל סין נוסעת הביתה, לא היה כרטיסים, זה כרטיסים שקונים אותם הרבה זמן מראש, ואז נתקעתי בכפר. אבל גם כל מקומות הלינה, זה היה כפר ממש קטן, היו מלאים בגלל החג, ופשוט הייתי עם עוד שני חבר'ה, הייתי צריך לשלם לאיזושהי משפחה, וישנו בסלון שלהם. אז רק בשביל להבין את כמות העומס שקורית בחג הזה בתקופה הזאת. ותוך כדי אני אכין את הדרינק. ואני רק אגיד לכם מה יש לי פה בקצרה, אז יש לי פה רום תאילנדי. עוד רגע אנחנו חוזרים לדבר על חג האביב. יש לי פה רום תאילנדי. ובעצם בחג הזה, אחד הדברים שנהוג לתת כמתנה, זה דברים שמסמלים את תחילת האביב, שזה פירות. מוכרים פירות שמטופים בצורה נורא יוקרתית, ואחד הפירות שהם מוכרים זה פירות הדר, ולכן אני מכין איזשהו דרינק שהוא על בסיס פירות הדר. אז שמתי רום תאילנדי, ועכשיו אני שם פה סירופ אשכולית אדומה. ובואו נחזור לדבר. עכשיו, אמרנו שכבר כמה ימים לפני זה, המפעלים משחררים את העובדים. אבל רגע, זה מפעל, זה פס ייצור. זה לא שהוא סוגר את השלטר והוא מפסיק לייצר. כלומר, אם כמה ימים לפני זה, שבועיים לפני זה, הוא משחרר את העובדים לנסוע הביתה, כבר שבועיים, שלושה לפני זה, הוא עוצר את הפס ייצור. כבר 3 שבועות, לפעמים גם חודש לפני תחילת החג, הוא מפסיק לקבל הזמנות חדשות לייצור. שלום לכל מי שמצטרף דרך אגב. אז כבר 3 שבועות, חודש לפני זה, הוא מפסיק לקבל הזמנות בייצור. ובעצם כל הזמנה שתיתנו למפעל 3 שבועות לפני החג, הוא יתחיל לייצר אותה רק אחרי החג. תכף זה מתחבר להזדמנויות שיש. תוך כדי אני מכין לנו את הדרינק. אני אגיד שאני מוסיף עכשיו ביטר אשכולית. זה טיבול כזה, אפשר לקרוא לזה, בריח אשכולית. אני רק רוצה לשאול אתכם, האם אתם יכולים לחכות לי ממש 10 שניות שאני אקפוץ להביא את המיץ תפוזים והמיץ לימון מהמקרר, זה ממש 10 שניות, ונמשיך לדבר על החג ועל הקוקטייל. רגע, נראה את התגובות שאנשים פה יכולים לחכות ולא ממהרים מדי. מישהו כתב שהוא ממהר, אז אני אמשיך עם ההסבר ותכף נחזור לקוקטייל. אוקיי, מישהו שאל בתגובות בטלפון מה נהוג לתת כמתנות. אז יש לי פה דעה מאוד מוצקה. דבר ראשון, בתוך סין, מה שנהוג לתת, הסינים אחד לשני, זה חונג באו, זה מעטפה אדומה עם כסף, מזומן, זה המתנה. וחוץ מזה נותנים גם לפעמים פירות הדר, אמרתי שהרוזים מאוד יפה, אבל עיקר המתנה זה כסף. חונג באו, מעטפה אדומה, בסינית, זה ממש כשמו, נותנים מעטפות אדומות עם כסף. זה גם הבונוס שהמפעלים נותנים לעובדים לפני שהם עוזבים. בעצם העובדים יודעים, הם יודעים את זה מראש, שבסוף השנה, לפני היציאה לחג, הם הולכים לקבל את ההונג באו, את המעטפה האדומה עם הכסף, והם מחכים לזה. תכף זה יתחבר לנו עם כמה דברים שחשוב לדעת, אבל מה שאני אגיד זה שבעצם גם עובדים שנניח אחרי 9 חודשים רוצים להתפטר, לרוב הם לא יתפטרו, הם יחכו עוד 3 חודשים לחג כדי לקבל את הבונוס, ורק אחרי זה הם יעזבו. אוקיי? וזו נקודה חשובה ותכף נדבר עליה. בערב החג כולם בבתים עושים ארוחות מאוד מאוד גדולות, רק שתבינו עד כמה כולם בבתים. בשנה הראשונה שלי שגרתי בסין, אז כשגרתי כבר בסין, והייתי צריך לממן את עצמי בלימודי סינית, אז בירמנתי, ככה נכנסתי לעולם הזה של הדרינקים, ורציתי לקחת מונית, כי עבדתי באותו ערב, ופשוט לא מצאתי מונית. עכשיו, שתבינו, זה עיר של 15 מיליון איש, אז גרתי בצ'ינגדו בתחילת הדרך, אין מונית, אין נפש חיה ברחוב, ואז בסוף לקחתי את הסאבווי, את הרכבת התחתית, והייתי היחיד בסאבווי. מי שמכיר את סין יודע שלהיות לבד בסאבווי, זה כנראה קורה ערב אחד בשנה. אז ממש כולם בבתים.
ואז בעצם יש שבוע של חופש, לפעמים זה קצת יותר, הסינים מטיילים, אז הרבה פעמים רואים משפחות שאחרי ערב החג, אחרי גרות בצ'נגדו נוסעות לשנגחאי, גרות בשנגחאי נוסעות לשנזן, וממש בכל סין מטיילים, וזה לא תקופה שמומלץ לטייל בה בסין, אם אתם מטיילים. ופה מתחילות הנקודות הממש ממש חשובות שצריך לדעת בקטע של ביזנס. אז בעצם אמרנו שהעובדים מקבלים את הבונוס לפני החג, מתקיים החג, ואז יש הרבה חבר'ה שפשוט לא חוזרים למפעלים. איך הם מתפטרים? הם פשוט לא חוזרים. וזה משהו שממש חשוב להבין אותו, כי בעצם יכול להיות שאתם שנה שלמה מכשירים עובדים. אני רגע אסביר, יכול להיות שאתם מייצרים במפעל, המפעל לא שלכם, אבל אתם שנה שלמה נותנים כל מיני נקודות. תשימו לב שאתם עובדים עם כפפות, תשימו לב שאתם סוגרים את האריזה בצורה הזאת ולא בצורה הזאת, כדי שלא תישבר. ואז יש עובדים שפשוט לא חוזרים, ולכן רואים אחרי החג הרבה בעיות ייצור, שהן לא נובעות מזלזול, הן פשוט נובעות מזה שהעובדים שלימדתם אותם משהו, יכול להיות שאמרתם לבעלים של המפעל, תגיד לעובדים שכשהם אורזים את הכוסות, יעשו את זה עם כפפות כדי לא להשאיר סימנים, והוא אמר את זה לעובדים, אבל אחרי החג שהעובדים חוזרים, העובד שידע את זה לא חזר, הוא התפטר, פשוט לא חזר, ואז מחליפים אותו בעובד חדש שלא יודע את זה. ולכן זה אחרי השנה החדשה, אחרי החג, ממש חשוב את כל הנקודות החשובות, בדגש על בקרת איכות, לתת לספקים שוב. בואו נמשיך ונדבר על הזדמנויות, כי השנה החדשה, החג הזה מביא גם הרבה הזדמנויות ליבואנים ויצרנים. אני אעשה פה ברייק של 10 שניות, תישארו, אני קופץ להביא משהו מהמקרר, 10 שניות וממשיכים, ונדבר על ההזדמנויות של איך אנחנו משתמשים בחג הזה כדי להוריד מחירים. 10 שניות וממשיכים. אז עכשיו חזרתי ואנחנו הולכים לדבר על הזדמנויות שהחג מביא, ורגע תוך כדי אני אמשיך להכין את הדרינק, אז אני אגיד שהדבר הבא שאני שם פה בדרינק שלנו זה מיץ לימון שסחטתי מראש, כי אנחנו רוצים לאזן את המתיקות, אז אני שם פה מיץ לימון. ועכשיו בואו נתחיל לדבר על ההזדמנויות שיש בשנה החדשה. אז בעצם כמו כל עסק, אם הבנתם, יש פה חופש ארוך. מה זה החופש הזה? החופש הזה זה תקופה שהספק משלם לעובדים משכורות מצד אחד, מצד שני הוא לא מכניס, כי המפעל סגור. ולכן זה נותן לנו הרבה leverage סביב החג, בכל דבר שקשור לזה שהמפעל יקבל כסף. ועכשיו אני ממש הולך לתת לכם כמה רעיונות, לאיך אתם יכולים להשתמש בזה למשא ומתן, לקבל מחיר יותר טוב מהספק. ואני אגיד שתוך כדי שאני עושה את זה, אני מוסיף פה לדרינק שלנו מיץ מנדרינות ותפוזים, שגם סחטתי. יותר נכון, שילמתי שיסחטו לי, כי כמו שאמרתי, בחג הזה נותנים הרבה פירות הדר. ועכשיו בואו נמשיך לדבר. רק אלה שאלה מה התאריכים של החג, אז החג עצמו הוא ב9-10 לפברואר, אבל הוא נמשך אחרי זה לעוד שבוע 10 ימים של חופש, ולפני זה הוא כבר מתחיל שבוע 10 ימים קודם, זה תלוי בספק. אז בואו נדבר על הזדמנויות וטקטיקות למשא ומתן סביב החג. אז הדבר הראשון, בעצם אמרנו שהמפעל כבר 3 שבועות לפני החג יפסיק לייצר הזמנות חדשות. משהו שאתם יכולים לעשות, אם אתם יודעים את זה, זה לבוא ולהגיד לספק הזה דבר, תקשיב, אנחנו שבוע לפני החג, אני יודע שאתה לא תתחיל לייצר את הזמנה שאני נותן לך, תיאורטית אני יכול לשלם לך רק אחרי החג. בוא נעשה משהו אחר, אני נותן לך את המקדמה כבר עכשיו, אבל תן לי הנחה, אוקיי? לגבי השאלה אם החג נחגג במלזיה, כן, במלזיה יש גם הרבה סינים, שתדעו, סינים שהם לא מוסלמים. אז אנחנו יכולים לבוא ולהגיד לספק, תקשיב, אני הולך לשלם לך לפני החג, ואני יודע שאתה הולך להתחיל לייצר רק אחרי החג, אבל אני רוצה הנחה.
עכשיו, שתבינו את האינטרס של הספק, אתם נותנים לו מזומן בתקופה ארוכה שהוא בחופש והוא צריך לשלם משכורות. אז זאת ההזדמנות הראשונה, לבוא ולהגיד לספק, אני אשלם לך לפני, תתחיל לייצר אחרי, אבל אני רוצה הנחה. רגע, נשקשק בינתיים את הקוקטייל שלנו. ההזדמנות השנייה היא הזדמנות של כמות. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לבוא ולהגיד לספק, בואו נגיד שאנחנו באופן קבוע מייצרים 500 יחידות של הכוס הזאת. ואני צריך לפני החג להוציא הזמנה. אז אני יכול לבוא ולהגיד לספק כזה דבר, תקשיב, אני הולך לתת לך במקום הזמנה של 500 כמו תמיד, אני הולך לתת לך הזמנה של 1,000 יחידות. 500 תשלח לי לפני תחילת החג, ואת ה-500 הנוספים תאחסן, ורק אחרי החג תשלח לי. אבל מה? אני נותן לך הזמנה של 1,000 יחידות, אז אני רוצה להוריד את המחיר. ומה השגתם פה? גם הורדתם את המחיר, אבל לא הייתם צריכים להחזיק אצלכם סטוק של 1,000 יחידות, כי בעצם הספק הוא זה שמאחסן. ורגע, תוך כדי שאני מדבר, אני אמזוג לנו את הדרינק שלנו. דרינק אדום, בצבע של החג ושל הדרקון. אז בעצם דיברנו על שתי הזדמנויות עיקריות. אחת, זה לשלם לפני, למרות שהוא מתחיל לייצר אחרי ולקבל הנחה. והשנייה זה לפצל את המשלוחים, לתת את הזמנה גדולה יותר לפני, חלק לשלוח לפני החג, חלק אחרי, ולבקש הנחה. עכשיו אם יש שאלות אפשר לשאול, אני אתפוס רגע, יביא גם את הטלפון, כי הוא כרגע לחצובה, אז אני יודע שאני לא רואה שאלות. ובנימה הזאת, אני רוצה לאחל לכולם שיהיה שבוע שקט, שהאנשים שלנו יחזרו אלינו בשלום ובבטחה, בריאים, כמה שיותר מהר, ואם יש שאלות, עכשיו אפשר לשאול. אני מקרב את הטלפון. ככה שאם יש שאלות, אפשר לשאול, גם בטיק טוק. אם שאלתם קודם, כנראה שלא ראיתי אותם, אז תשאלו אותם עכשיו. דרך אגב, מי שרוצה, הכנתי איזושהי אינפוגרפיקה על החג, שמסבירה קצת על התאריכים, ומה נהוג לתת בחג, אז אפשר פשוט להגיב פה, שאתם רוצים את האינפוגרפיקה, ואני אשלח לכם אחרי זה, ואם לא שלחתי, תנו תזכורת. נשאלה שאלה, האם נהוג לתת מתנות לספקים בחג? הדעה שלי מאוד מוצקה. אני לא נותן לספקים בחג מתנה. אני חושב שזה טעות, אני חושב שזה מייצר איזושהי תרבות של תן וכך, ועם כל הכבוד, אם כבר הספק ייתן לכם מתנה, אתם אלה שקונים ממנו. כמובן שאם אתם עובדים עם ספק עכשיו 3 שנים בווליומים מטורפים ואתם רוצים לתת לו מתנה, אחלה, תנו מתנה. אבל אל תיתנו מתנה במטרה לקבל משהו, אני חושב שזה טעות. וגם אל תיתנו מתנה כי אתם חושבים שזה מה שנהוג, כי עם כל הכבוד אתם לא סינים, וכמו שבט"ו בשבט, כנראה שהספקים הסינים לא שלחו לכם משלוחי פירות יבשים. שאלו פה ביוטיוב מה נהוג לברך. אז שיניאן קוויילה או צ'ונג ג'יה קוויילה, שזה בעצם אומר חג אביב שמח. Happy Spring Festival או Happy Chinese New Year, זה שתי דברים שאפשר לברך. אמרתי, אני לא חושב שכדאי לתת מתנות לספקים, אני כן ממליץ לברך אותם, ואני כן מאוד ממליץ לכבד את זה שהם בחג, ובמעלת החג לתת להם את החופש, ולא, לנסות שלא לשגע אותם במהלך החג. אני לא רואה אם יש עוד שאלות, אז נראה לי שבנימה הזאת אנחנו נסיים בדיוק 20 דקות כמו שהבטחתי. שיהיה לכם חג אביב שמח, וכמו שאמרתי, שבוע שקט, שהאנשים שלנו יחזרו אלינו בבטחה, במהירות האפשרית, וללא פגע, אמן. שיהיה שבוע טוב ושקט לכולם.